היום אנחנו נוסעים לחומוס נוני, לראות איך החומוס, לבדוק, להכיר. בואו איתי, תצטרפו למסע שלנו. מה הסיפור של העסק? מה הייחודיות? שאני יודע להכין חומוס. התחלנו להכין חומוס, לחלק לשכנים, לראות מה אנשים אומרים, וקיבלתי ביקורות מאוד מאוד טובות, ואז החלטנו שאנחנו רוצים לפתוח מקום, צריך לקרוא לזה בשם מסוים. אשתי קוראת לי נוני, ושלחנו לחברים, והחלטנו שנקרא למקום החומוס של נוני. קיבלנו הזמנה מוולט. הוא מגיע אליי הביתה. זאת אומרת שהוא מקבל את האוכל הכי טעים, הכי איכותי, עם החומרי גלם הכי טריים. אנשים מגיעים לפה בשעה 9:30, 10 בבוקר, ופשוט מתענגים על כל ביס וביס, כי מרגישים את הטריות, מרגישים את הביתיות, וכמובן את היחס שאמורים לקבל. בחרת דווקא בעיר הזאת, ברחובות? אני מיבנה, ורצינו לפתוח ביבנה בהתחלה. בדקנו כל מיני מקומות, אזורים, ראינו שיש חומוסיות ביבנה, ואז החלטנו לטייל קצת בעיר רחובות, השכנה שלנו, להיות סוג של מבודד מכל חומוסיה אחרת, ולפגוע בכמה שיותר אוכלוסיות. ולדעתי הצלחנו. מגיעים אליי משרדים, אזורי תעשייה, ובסופי שבוע, בימי שישי, באים אליי הרבה משפחות. איך נהיית כל כך חזק בזמן כזה קצר? הביתיות, הטריות והניקיון. אפשר לראות את זה כמובן בתגובות. אנשים רושמים, המקום נקי, המקום מסודר, האוכל טעים, האוכל טרי והמקום ביתי. כל דבר שהם תואמים, הם יודעים שזה מוצרים טריים ולא מקופסאות שימורים. הפטריות שלנו פטריות טריות, השקשוקה שלנו היא מעגבניות טריות ולא מקופסאות שימורים. הביצים שלנו זה ביצי חופש, הירק שלנו זה ירק טרי, גוש קטיף דרך אגב, אנחנו גשרים ואנחנו מאוד דוגלים בזה שאנשים יקבלו את המוצר הטוב ביותר, הטרי ביותר. כמו בבית. הייחודיות נוספת זה החומוס. אנחנו מתמקדים בחומוס, מתמקדים במשהו מסוים, אנחנו לא מתפרסים יותר מדי, יש לנו את התפריט המצומצם שלנו, אנחנו טובים בו, והאנשים מצביעים ברגליים. כשאנשים מגיעים לפה, בפעם הראשונה, באים תואמים כפית של חומוס, ישר מתוך המכשיר. כן, ככה גם אצלי נתת. נכון? נתתי לך לטעום כפית אחת, כן. ומשם התאהבתי. התאהבת ובאת. וזה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה ולא פעם שלישית ולא פעם רביעית. כן. ואני יודע שאתה תחזור לפה כי אתה נהנית. הפלאפל שלנו נעשה פה מחומרים איכותיים, טריים. דרך אגב, המוצרים שלנו הם ללא גלוטן, שזה מאוד מאוד חשוב וצריך לציין את זה. חוץ מכמובן הפיתות, וגם פיתות ללא גלוטן יש לנו. נותנים לבן אדם כדור פלאפל, מאוד מאוד פשוט. ברגע שהוא מתאהב בפלאפל, באותו רגע תוריד לנו בבקשה 15 כדורים, 20 כדורים. תביא לי בבקשה קילו חומוס, חצי קילו חומוס, תביא לנו קילו טחינה. אנשים מתאהבים בזה. אתה ממכר. הרבה לקוחות חוזרים, עושים ארומות כוסית, ואם יש ימי הולדת, הם באים מדהים. ויושבים ומפנקים אותם בצ'ייסרים, וכמובן יש ריפיל אצלנו. רוב הלקוחות שלי לא לוקחים ריפיל, כי אני, כמו שאמרת, המנות גדולות, המנות גדולות. כמו שבבית לא רואים בעיניים, ממלאים צלחת של חומוס שהבן אדם ייהנה מהשפע. לקוחות בודדים מסיימים את הצלחת ומבקשים עוד, בודדים, ואני מבסוט שאנשים מבקשים עוד, ותמיד אני מציע, פה נכנס היחס ללקוח. אנחנו עוברים בין הלקוחות, שואלים אם הכל בסדר, אם הכל טעים, ואם הכל לטעמם, ואם יש להם משהו שהם רוצים להגיד. אנשים באמת אין להם מה להגיד. זה הכל. בזה אני רואה את המשפחתיות. ודרך אגב, אני מכיר את הלקוחות. אני יודע בדיוק מה הלקוחות שלי אוהבים. אני מכיר את האנשים בשמות. דרך אגב, החומוסייה שלנו היא לא חומוסייה רגילה. אין לנו מלצרים פה. אנחנו לא ממלצרים, אנחנו רק מגישים. בן אדם מגיע אלינו, יש לנו קיוסק, יש לנו סוג של מסך שאנשים מזמינים את מה שהם רוצים, וזה חוסך לנו המון זמן, וחוסך לנו המון כוח אדם. אנשים מגיעים, כבר יודעים, ניגשים. המשפחתיות, האיכות, הניקיון והיעילות, כמו שאומרים. איך התחלת את העסק? מה היו האתגרים? מה היו הקשיים? האתגרים והקשיים בהתחלה כמובן זה להביא את הקהל אלינו, למקום שאף אחד לא מכיר, אני צריך לעשות פרסום. היה איזה יום אחד, היום הראשון או השני,
פשוט נתנו לאנשים לטעום, ואנשים פשוט התענגו על כל ביס וביס, ואנשים פשוט פרגנו ברמות. ושפרסמתי פה בבניין, אצלנו פה בבית שירה ברחובות, הם כבר החליטו שכל המשרד יורד באותו יום לאכול אצלנו חומוס. והיה כיף לראות שבאמת אנשים מפרגנים. יכול להיות? מה גורם לך כל בוקר לקום, לנהל חומוסייה? מה התשוקה שלך? להגיד קודם כל תודה רבה. להגיד תודה רבה לבורא עולם, שנותן לנו את הכוח ואת הבריאות לקום בבוקר, זה קודם כל. ואני לא בן אדם דתי, אבל תמיד אשתי אומרת לי, אבי תאמין, תניח בבוקר, זה יעשה לך טוב. מגיע לה את כל השפו שבעולם, שמאז שהתחלתי פה, כל בוקר יש לי את השעה שלי, ואני אומר תודה רבה. זה קודם כל. אשריך. דבר שני, הסיפוק שלי בזה שהחומוס נגמר. שהחומוס נגמר, וואלה, שיחקנו אותה. ואם נשאר משהו, יש אפליקציה שנקראת ספיריט, שאנחנו סוג שנותנים את המוצרים שלנו בסוף יום ב-50% הנחה. אנשים יכולים להיכנס ולהזמין את המוצרים ב-50% הנחה, והם באים והם מקבלים שקית הפתעה. חייל, מילואימניק, רצה לאכול חומוס, הזמין חומוס. בסוף הזמן הוא אומר לי, תגיד, מה אתה עושה עם המוצרים שנשארים לך בסוף? אמרתי לו, למה? מה, אתה צריך משהו? הוא אומר לי, יש לי 14 חיילים שנכנסים מחר לעזה. אמרתי לו, אוקיי, תעצור, תבוא אליי בשעה 4, אני מכין לך פה קרטון עם כל מה שנשאר. חומוס, שלחתי לו מסבכה, ושלחתי לו פטריות, ושלחתי לו פיתו, ושלחתי לו מלאבי, ושלחתי לו סלט. זה נתן לי סיפוק שאמרתי, היום הזה נגמר בזכות הדבר הזה. וזה נותן לי סיפוק. אבי סידר אותי ואת החיילים שלי, היינו צריכים להיכנס לעזה ונתקענו בלי ארוחה. אבי פינק אותנו, חבל על הזמן. כולם היו מרוצים, היה טעים, לא נשאר פירור אחד. כל החברים שאלו מה זה החומוס הזה ויבואו לקנות פה. אספר לך סוד קטן, כן. אני הייתי פעם מאוד מאוד שמן. מה אתה אומר? שקלתי לא פחות מ-160 קילו. וואו. ובגלל שאני מאוד מאוד אוהב אוכל, ובגלל שאני מאוד ענין טעם, אז אני מאוד מקפיד שהכל יצא כמו שצריך. ואם יש משהו שהוא לא יצא כמו שצריך, אני לא אתן אותו. אני רק רוצה להראות לכם את מי אנחנו מכבדים אצלנו. הכי חשוב, חבר טעמים, חבר הירוק, וולט, טודו, טנביס, סיבוס, וכמובן יש לנו נגישות מלאה, גם גודי. כולכם מוזמנים אלינו, אנחנו מכבדים את כולם, רוצים לפנק את כולם, כולכם מוזמנים אלינו, לחומוס של נוני. מה החלומות שלך לעתיד? איך אתה רואה את עולם החומוס? היום במקרה בבוקר דיברתי עם הצוות שלי. כן. איפה אני רואה את עצמי? זה יכול לקרות מחר בבוקר, זה יכול לקרות עוד שנה, זה יכול לקרות עוד שנתיים. אנחנו צריכים לגדול, ואם זה לגדול בעזרת זכיינות, אם זה לפתוח עוד סניפים של חומוס נוני, אני רואה את עצמי גדל. בסופו של דבר, לקום בבוקר ולעשות חומוס כל בוקר, אני אקום וכי זה מה שאני אוהב לעשות. אבל כן, להעביר את זה הלאה, כן לפתוח עוד מקום, כן לגדול, רק להתפתח. מה שגורם לי לחזור לנוני שוב זה איכות האוכל והטעם המדהים של האוכל. אז אני מדרגת את המקום מ-1 עד 5. הסיבה זה כי המקום ממש חמים, אנשים טובים, חשוב להם שיצאו מפה אנשים מרוצים תמיד, וכן, ממש נחמד פה. מה שגורם לחזור לפה זה השירות והאיכות של החומוס והטעם שלו. אני נמצא בחומוס של נוני, מהמם, טעים, אני כאן קבוע פעם בשבוע. החומוס שקשוקה הורס, חומוס פטריות, לא חשבתי שהוא טוב, אבל מעולה. אני אוהב אפילו את הצ'יפס. הטיבול מושלם, ויתרה על כן, אני לא האמנתי, אבל לאורך השנה האחרונה הם אפילו השתפרו. לא האמנתי שזה יכול לקרות. טוב, אני לא יכול להבין לכם שתאמין דרך המצלמה, אתם תהיו חייבים להגיע לפה, ואני מבטיח לכם, באמת, זה לא החומוס, זה החומוס.